תודה רבה לשר. אני מזמין את הרב רצון הרוסי ועמיתי כהן, סגן ראש עיריית רחובות, לתת תעודת הוקרה לנשיא הכנס, מנכ"ל רשת יוחננוף, מר איתן יוחננוף. בכבוד. רק מכמה מילים על איתן, פשוט כבוד הרב הרוסי, שבאמת ככה אני מפתיע אותו. אנחנו זוכים בעיר רחובות להקים מוסדות רבים, ואיתן תמיד הראשון שנרתם במכינה הקדם צבאית, שגם תלמידים הגיעו לפה לעילוי נשמת שלושת הנערים אייל, גלעד ונפתלי, ובזכותו היום כבר זו שנה רביעית שיש המוסד, הוא מזין את התלמידים, דואג להם, ועל כך רוצים להודות לו גם בסיוע שהוא מסייע לנו בכנס הגדול הזה. אז תודה רבה. לא רגיל להפתעות כאלה, אבל באמת תודה רבה. ואם כבר לפרגן, אז צריך גם לפרגן לעמיתי כהן שמביא את הרעיונות ופועל בשטח. אני רק מביא את הכסף, זה לא חוכמה גדולה. אז יישר כוח. תודה רבה.